כמו שאורי אמר, אני ה-CTO של ויסקרייב, עוד מעט נבין מה זה, קצת עליי לפני שאני אתחיל לדבר איתכם על דיפ לרנינג. אז במקור אני בכלל בוגר הנדסת תעשייה וניהול מבן גוריון, תואר ראשון ושני. התחלתי להיכנס בתואר השני לתחום של משין לרנינג, עבדתי באינטל קצת, במפעל בקריית גת, כמו כל בוגרי הנדסת תעשייה וניהול. אחר כך, כבר 5 שנים בערך, אוטוטו מסיים את התואר השני שלי במדעי המחשב, באוניברסיטה הפתוחה, אני עושה את התזה אצל טל הסנר, היה לי העונג לעבוד איתו על המאמר הזה של face frontalization, באותה תקופה גם התחלתי להתעסק בדיפ לרנינג לפני 4 שנים בערך. היום בשלבי סיום עבודה בסאפ, הוצאנו את המוצר הראשון אי פעם של סאפ שמתעסק בדיפ לרנינג, קומפיוטר ויז'ן, זה בעצם לוגוים של חברות בסרטי וידאו, ומאפשר למפרסמים לקבל איזשהו הערכה, איזושהי הערכה, איזשהו ROI על הכסף שהם משלמים לכל הספונסר שיפ. והיום אני CTO של ויסקרייב, סטארט-אפ, אנחנו קמים בערך קצת פחות משנה. יש לנו איזושהי טכנולוגיה שאנחנו מפתחים בתחום של דיפ לרנינג לאודיו, חוץ מזה אנחנו עושים פרויקטים בתחומים של קומפיוטר ויז'ן, NLP, כמובן אודיו, כל דיפ לרנינג כמובן. זהו, אנחנו עושים פרויקטים, ייעוץ, אז מי שזה מעניין אותו אני אוכל לספר עוד אחר כך. והיום, מה נדבר היום? אז קודם כל, אני משער שיש פה אנשים שגם היו בכנס הקודם, הרציתי אז, אני מקווה שההרצאה הזאת לא תהיה לגמרי משעממת לכם, חלקים ממנה חוזרים, אבל אנחנו נדבר היום קצת, נעשה אינטרודקשן מאוד מאוד קצר למה זה Machine Learning ומה זה Neural Networks בכלל, כדי שנראה שכולנו מדברים באותה שפה. ננסה להבין מה זה Deep Learning ולמה פתאום, למרות שזה כבר לא כל כך פתאום, אנחנו כבר מדברים על 4, כמעט 5 שנים שהתחום הזה תופס תאוצה. אנחנו נראה את הקפיצת מדרגה בביצועים של Deep Learning, זאת אומרת, אנחנו נתחיל, נראה מה בעצם היו מסוגלים לעשות לפני 3-4 שנים, ומה עושים היום, ואנחנו נראה שאין תחומים שמתפתחים בקצב כל כך מהיר. ובסוף אנחנו, מקווה שיהיה זמן, אנחנו נעבור על כמה עבודות מאוד מאוד מגניבות מהתקופה האחרונה, סתם כי אני מאוד אוהב אותם ושווה להכיר ולראות מה עושים היום. אז קצת על, יש, זאת אומרת, אם אתם פה, אתם בטח מתעניינים בתחום, ויש המון buzzwords שעפים היום, בינה מלאכותית ו-AI ו-Deep Learning ו-Machine Learning ו-Data Science, אז אני אעשה כזה קצת סדר. עכשיו, זה איזושהי סכמה שלי, אבל היא נראית לי די קונבנציונלית. אז בינה מלאכותית, או Artificial Intelligence, אני אוהב להגדיר את זה כאלגוריתמים שמקבלים החלטות בצורה מושכלת. זאת אומרת, על בסיס איזושהי תובנה שיש להם, או על פי איזשהו כלל חכם. כן, ניקח אלגוריתמים לא חכמים, לדוגמה חיפוש לעומק, אני הולך ובעצם סורק את כל האפשרויות שלי בצורה מאוד מאוד מתודית. אבל אם כך A-Star, אוקיי, אלגוריתם, אני חושב, בינה מלאכותית הכי פשוט, אני צריך כבר להכניס לו איזושהי תובנה, איזושהי אינטליגנציה, איזושהי יוריסטיקה, מה שהופך את הקבלת ההחלטות שלו בחיפוש לקצת יותר חכמה. איך לדברים אחרים, אלגוריתמים גנטיים, constraint programming, מקבלים את ההחלטות שלהם בצורה מושכלת ולא סתם, זאת אומרת, brute force search. כל האלגוריתמים האלה, הם לא צריכים דאטה. מה שמבדיל אותם מאלגוריתמים של Machine Learning. Machine Learning, שאני אומר לך את זה, זה אלגוריתמים של, שמקבלים החלטות בצורה חכמה, אבל בהתבסס על איזשהו דאטה היסטורי. אני לוקח דאטה היסטורי, מנסה למדל, למצוא פאטרנים, למצוא דפוסים בדאטה הזה, ועל בסיס אותם דפוסים, בהנחה שאותם דפוסים יישמרו גם בעתיד, אני אנסה לקבל החלטות כשאני אקבל איזושהי תצפית חדשה או נקודת דאטה חדשה. פה גם יש עשרות אלגוריתמים, רשמתי כמה, Logistic Regression שהוא אחד הפשוטים, Nearest Neighbor, SVM, Random Forest, גם התחום הזה, זאת אומרת, כמו שיש Deep Learning כבודו במקום המונח, גם התחום הזה עוד חי ונושם ובועט ויש פה המון התקדמויות. ובתוך התחום הזה של Machine Learning יש קבוצה יחסית מצומצמת האמת של אלגוריתמים שנקרא להם Deep Learning, שזה שם אלגוריתמים, אנחנו עוד מעט ניכנס יותר לעומק, אבל רשתות ניורונים, שהם פשוט, זאת אומרת, קבוצה, אלגוריתמים של Machine Learning, לומדים, מקבלים החלטות בצורה חכמה על בסיס דאטה, שפשוט מבוססים על איזשהו אלגוריתם שנקרא Deep Neural Networks. אוקיי? זה כל הבאז שיש היום. קצת על, שוב, להבין מה זה Machine Learning ואיך זה עוזר לנו אחר כך. יש כמה סכמות עיקריות של Machine Learning, היום אנחנו ניגע ב-1.5 בערך. Supervised Learning,
אגב, לא אמרתי קודם, אבל אם יש שאלות תוך כדי, זה חופשי, מקסימום זה ירד מהזמן של השאלות בסוף, אבל אם יש לכם שאלות תוך כדי, חבל שתתקעו, אז תרגישו חופשי להפריע ולשאול, ולא להפריע, אבל לשאול. אז סכמות של Machine Learning, Supervised Learning. האלגוריתם שלי מקבל בעצם צמדים של X ו-Y, קלט ואיזשהו output רצוי, והוא אמור ללמוד את המיפוי הזה בין אותו X ל-Y. איך אני עושה את זה? יש לי איזשהו מודל שאני רוצה לאמן, הוא מקבל קלט, מוציא איזשהו פלט, את הפלט אני משווה ל-Y שלי, למה שנקרא ground truth. אוקיי, מה שאני יודע שהתוצאה האמיתית של אותו קלט שקיבלתי, כנראה שתהיה לי איזושהי טעות, אני אקח את הטעות ואני אדכן את המודל כדי שבפעם הבאה שהוא יראה את אותה תצפית או משהו דומה, הוא ידע להיות קצת יותר טוב. אני עושה את זה הרבה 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 פעמים על המון דאטה, ובסוף המודל הזה לומד לזהות את הפאטרנים בדאטה, כשהמטרה שלי כמובן לא ללמוד את הקשרים רק על הדאטה שאני מציג לו פה, אלא שאני אוכל לעשות מה שנקרא generalization, שאני אוכל להכליל לבעיות שהאלגוריתם לא ראה בתהליך האימון. היום נשאר בערך הגסה שבערך 90% מהמחקר בתחום מתעסק ב-supervised learning, מהסיבה הפשוטה שאני רואה את התוצאות שלי מהר. אני יכול ללמד את המודל כמעט כל מה שאני רוצה. למה זה מאוד קשה? כי אני צריך הרבה דאטה שהוא labeled. אוקיי, היום אין לי בעיה להשיג דאטה. לא משנה באיזה תחום, דאטה זה מאוד זול. דאטה שהוא labeled, שאני יודע מה ground truth שלי, הוא מאוד מאוד קשה להשיג. לדוגמה, אני רוצה לעשות מערכת של face recognition, אין לי בעיה למצוא תמונות של פרצופים. אבל לדעת מה ה-ID של כל בן אדם, זה כבר הרבה הרבה יותר מסובך. בדרך כלל יש הרבה מאוד אנשים, כל מיני מדין הודו, סין כאלה, שפשוט יושבים ומתייגים את זה בשביל סנט לתמונה. אוקיי? אז זה בסופו של דבר כמעט ואי אפשר לצאת מהתהליך הידני. יש היום חברות שבנו ביזנס שלם סביב העסק הזה של לתייג תמונות בצורה חצי אוטומטית. סכמה נוספת נקראת Unsupervised Learning. אין לי בעצם את ה-Ground Truth, אני יכול להשתמש פה בכמה דאטה שאני רוצה בלי לתייג אותו. החיסרון, אני לא יודע לכוון את המודל שלי לכיוון הנכון, לכיוון שאני רוצה בהכרח. זאת אומרת, יש לי פה איזשהו X, יש לי מודל ואני אקבל איזשהו תוצר, לא תמיד זה יהיה בדיוק מה שאני אחפש מהדאטה. אוקיי, זאת אומרת, אם נחזור רגע לאנלוגיה של זיהוי פרצופים, יכול להיות שהמודל הזה ידע להגיד לי, הפרצוף הזה דומה לפרצוף הזה, אבל הוא לא ידע להגיד לי מי הבן אדם, או ברמת ודאות מאוד גבוהה שזה אותו בן אדם. שאלות עד פה? אחלה. אוקיי, אז רשתות ניורונים. רשתות ניורונים, כמו שאמרתי קודם, זה איזשהו אלגוריתם בתחום של Machine Learning, אפשר לעשות איתו גם Supervised Learning וגם Unsupervised Learning. זה איזשהו מודל מתמטי, נגיד את זה ככה, הוא inspired by the human brain. אוקיי, הוא לא מחקה את המוח, הוא לא עובד באותה צורה, הוא בטח לא לומד באותה צורה שהמוח האנושי לומד. אוקיי, זה איזושהי מיסקונספציה שנטבעה שם בשנות ה-60 כשיצרו את האלגוריתמים האלה, והיא המשיכה לחלחל עם הזמן על ידי אנשים שלא מבינים מספיק, לא במשין לרנינג ולא בקוגניציה. אוקיי, אז זה לא באמת עובד כמו המוח. היחידת בסיס החישובית של המודל הזה נקראת ניורון, אנחנו רואים אחד פה למטה, המודל החישובי שלו הוא מאוד פשוט, הוא מקבל קלט אחד או כמה, בדרך כלל הרבה, אוקיי, X1, X2, X3, לכל קלט כזה הוא נותן איזשהו משקל, סוכם את הקלטים הממושקלים, מפעיל עליהם איזושהי פונקציה, בדרך כלל פונקציה לא לינארית, ונותן אאוטפוט. אוקיי? אם אנחנו ניקח הרבה ניורונים כאלה ונחבר אותם יחד, נקבל רשת. אפשר לראות, לדוגמה, זה ניורון, אלה הקלטים שנכנסים אליו, לכל אחד מהם יש משקל, שוב, כל מה שהוא עושה הוא סוכם ומפעיל עליו איזושהי פונקציה סיגמואיד, ומעביר לניורון הבא, או למעשה פה ברשת הזאת, הוא מעביר לכל הניורונים בשכבה הבאה, שמבצעים בדיוק את אותה פעולה ומעבירים הלאה ומעבירים הלאה. ועל ידי זה ש... כל האלגוריתם, כל השכל באלגוריתם הזה, זה לדעת לתת את המשקולות הנכונים. זה הדבר היחיד שאני יכול לשלוט בו בעצם, המשקל של כל קשת כזאת. ו,
ועל ידי זה שאני שולט במשקולות, אני בעצם מאמן את הרשת לזהות דפוסים. אוקיי, אני מכניס קלט, מקבל איזשהו פלט, יש לי טעות, מעדכן את המשקולות, חוזר חלילה. וזהו, זאת רשת נוירונים למעשה. אז אחרי שהבנו מה זה רשת נוירונים, הבנו פחות או יותר מאוד בגדול מה אנחנו יודעים, יכולים לעשות איתה, בואו נדבר טיפה על דיפ לרנינג. אז את היחידת בסיס הראשונה של דיפ לרנינג, דיברנו עליה, נוירונים, רשתות נוירונים, היחידת בסיס השנייה, קונבולוציות. אוקיי, כי בדרך כלל כשאנחנו מדברים על דיפ לרנינג, אנחנו מדבר על דיפ קונבולושיונל ניורל נטוורקס. לא תמיד, אבל... האמת שזה גם אפילו לא ברוב הפעמים, אבל שם זה התחיל, ואנחנו מדברים בעיקר על קומפיוטר ויז'ן, אז שם זאת כן יחידת הבסיס. מה זאת קונבולוציה בעצם? זה בכלל איזושהי אופרציה מתמטית שמגיעה מעיבוד אותות, עיבוד תמונה, שבה יש לי איזשהו קלט, במקרה הזה לצורך העניין זאת תמונה, אוקיי, אבל זה יכול להיות גם סיגנל חד-מימדי, ויש לי איזשהו גרעין או קרנל, ואני בעצם מחליק את הקרנל הזה על התמונה, ובכל מקום אני מבצע את אותה מכפלה, זאת אומרת, הפיקסל שלי באוטפוט פה יהיה הממוצע המשוקלל של ערכי הפיקסלים והקרנל שיש לי פה. אוקיי, אז אפשר לראות פה לדוגמה שאת ה-4 הזה אני מכפיל ב-0, 0, 0, בעצם הדבר היחיד שקובע, ייתן לי פה את המינוס 8 הזה, זה המינוס 4 הזה כפול ה-2 שנמצא פה. זאת אומרת שהתוצאה של הפיקסל הזה באוטפוט יהיה מינוס 8, וככה אני פשוט עובר על כל המחליק את הקרנל הזה על כל הקלט שלי, וקיבלתי פה פלט. שוב, אני אחבר הרבה קרנלים כאלה, אנחנו עוד רגע נראה איך, ובניתי בעצם רשת שיודעת לקבל תמונה כקלט, להוציא ממנה תובנות. אפשר לראות פה, אוקיי, שהפעולה שאני מבצע פה היא מאוד דומה לפעולה שאני מבצע פה, אוקיי, הקונבולוציה, היישום שלה לרשתות נוירונים הוא מאוד מאוד פשוט. אוקיי, כמו שאמרתי קודם, אני אקח כל ריבוע פה, או כל עיגול פה, מייצג בעצם סוג של קרנל, וברגע שאני בונה אותם בצורה היררכית, ואני מחבר אותם בצורה מסוימת, שאנחנו לא ניכנס לכל הפרטים הטכניים היום, אני מקבל בעצם רשת ניורונים. עכשיו, מה השוס הגדול באמת בכל הדיפ לרנינג הזה? שהמשקולות שאמרנו קודם שנמצאים לי על הקשתות, הם בעצם הפיצ'רים, הם הקרנלים של הקונבולוציה. אוקיי, הם קובעים לי מה היו הקרנלים האלה, והם נלמדים לבד. זאת אומרת, אם פעם מישהו מכיר פה קומפיוטר ויז'ן קלאסי, הייתי רוצה להגדיר אדג' דיטקטור, אז יש לי קרנל שמזהה אדג'ים. אם הייתי רוצה לזהות פינות, אז יש לי קרנל שמזהה פינות. פה בדיפ לרנינג אני לא צריך להגדיר את כל הדברים האלה. אני מתחיל מקרנלים שהם רנדומליים לגמרי, ולאט לאט אני לומד קרנלים שנראים ככה, הרשת בנויה בצורה היררכית. בשכבות הנמוכות אני לומד קרנלים מאוד מאוד גסים, שיודעים לזהות קווים, פינות, בלובים. ככל שאני מתקדם ועולה ברשת, אני לומד לזהות פיצ'רים קצת יותר מורכבים, לדוגמה, עין, אני יודע, לא רואה כל כך מפה, פה, אף, אוקיי, אני לומד לזהות חלקים, קצת הרכבה בעצם של הפיצ'רים המוקדמים יותר, ובסוף אני ממש מקבל יכולת לזהות פנים. עכשיו פה כמובן שזה קצת הפשטה, אבל ככה זה בגדול עובד הדיפ לרנינג, ומקבל את כל זה בצורה אוטומטית לגמרי, אני לא צריך להגדיר לו, כלומר, זה שאני מציג לו קלט ופלט, הרשת לומדת את הפיצ'רים האלה לבד. אוקיי, כדי להבין איך בעצם כל הדבר הזה התחיל, אנחנו נעשה מסע קצר בהיסטוריה ונחזור מהר לימינו אנו. אז המודל הראשון של הניורון שראינו, הוא כבר בין 70 וקצת, 75 עוד מעט. אוקיי, 1943, מקלח ופיץ, המציאו את הניורון בכלל ליישומים אחרים, כל מיני דברים שקשורים לאלגברה בוליאנית, שערים לוגיים, דברים כאלה, אבל משם הוא המשיך והתגלגל. וב-57 רוזנבלט המציא את הפרספטרון, זאת הרשת ניורונים הראשונה בעצם, היא הייתה מאוד מאוד פשוטה ומאוד מאוד נאיבית, היא ידעה לפתור רק בעיות שמה שנקרא linearly separable, זאת אומרת שאני יכול להפריד בין שני קלאסים על ידי קו ישר. אוקיי, כל מה שהיה קצת יותר מורכב מזה, הרשת הזאת לא ידעה להתמודד עם זה בצורה טובה. אבל זה הלך והשתפר, אגב, ככה נראה הפרספטרון, אוקיי, כמובן הוא לא היה כתוב בקוד, זה, אוקיי, זה היה מכונה פיזית, הקלט שלה היה בגודל של 20 על 20 ביטים,
אוקיי, היום זה קצת מצחיק. אבל עם הזמן האלגוריתמים קצת השתפרו והרשתות הלכו והשתפרו, וב-1965 כבר הייתה הרשת העמוקה הראשונה, זאת אומרת, רשת שהיא יותר משכבה אחת, אבל היה מאוד מאוד קשה לאמן את הרשתות האלה, עד שב-86 רומל הרט והינטון וויליאמס המציאו אלגוריתם שנקרא Backpropagation, שמאפשר לי להעביר קלט ברשת, לקבל איזושהי שגיאה, ולהעביר את השגיאה הזאת בעצם דרך כל הרשת העמוקה. הוא עדיין היה מאוד איטי ומאוד לא יעיל, והיו איתו המון המון בעיות, אבל הוא כן הצליח קצת להראות שיש משהו ברשתות האלה. זאת אומרת שזה לא, הם לא יודעות לפתור רק בעיות שהן לגמרי לגמרי טריוויאליות. אבל האלגוריתם הזה לא היה מספיק טוב, והרשתות האלה לא היו מספיק טובות, אנחנו עוד מעט נראה מה הופך אותן בתקופתנו לכן טובות, אבל כל התחום הזה של Neural Networks די נכנס לאיזשהו עידן קרח של 20 שנה, ובאמת חוץ ממשוגעים בודדים בעולם, ליטרלי בודדים בעולם, אף אחד לא באמת התעסק בזה, אנשים עברו לשיטות Machine Learning אחרות, SVM, Random Forest, Gradient Tree, והתחום הזה די נשכח. באמצע, איפשהו ב-89 וב-98, יצאה הרשת הזאת, יצאה פעמיים, יאן לקון, אחד מהאבות המייסדים של הדיפ לרנינג, הוציא את הרשת הזאת, זאת בעצם הדיפ קונבולושיונל ניורל נטוורקס הראשונה, נקראת לנט 5, כי יש בה 5 שכבות. איך שוב, איך זה עובד, מסתכל על מה שראינו קודם, יש לי איזשהו קלט, הקלט במקרה הזה היה ספרות, הם פיתחו מערכת שפשוט יודעת לקרוא ספרות. הרשת עוברת איזושהי קונבולוציה, אלה הקרנלים של הקונבולוציה שראינו קודם. זה עובר איזשהו דאון סמפלינג, פה יש לי עוד קרנלים, עוד דאון סמפלינג, ובסוף איזשהו מסווג שאומר לי אם הספרה הזאת, איזו ספרה הזאת בין 0 ל-9. איך זה נראה? זה נראה בערך ככה. אתם יכולים לראות, זה הקלט של הרשת. פה אתם ממש יכולים לראות איך נראית ההפעלה של הקרנלים על אותו קלט. אז יש לנו פה את השכבה הראשונה, את השכבה השנייה ואת השכבה השלישית. אתם רואים שבשכבה השלישית אין לי בעצם, אני כבר לא מזהה מספר, אוקיי? יש לי איזשהו ייצוג וקטורי של אותו קלט. ועל הדבר הזה, על הייצוג הזה, אני בעצם בונה את המסווג שלי שאומר לי פה מה הספרה שאני רואה. באותה תקופה זה נחשב מאוד מהפכני, אבל זה לא תפס אותו, זאת עדיין בעיה שהיא קצת טוי פרובלם. אוקיי, זה נחמד וזה עבד, וזה עבד באמת, זאת אומרת, תשתמשו בזה בשירות דואר של ארצות הברית, כדי לזהות מיקוד על מכתבים. אבל הדבר הזה לא תפס תאוצה. מה שכן, במקביל, התחום של Computer Vision מאוד כן תפס תאוצה. משנות ה-80 ועד שנות ה-2010, התחום של Computer Vision מאוד מאוד התפתח. ואחת הבעיות שנתקלו בחוקרים בתחום הזה, שהבנצ'מרקים, הם היו קצת בנצ'מרקים של צעצוע. זאת אומרת, זה שידעתי לזהות מטוס בדאטה סט כמו CIFAR, לא אומר שאני יכול לעשות עם זה משהו במציאות. עד שקבוצת חוקרים מסטנפורד הוציאה את הדאטה סט הזה, זה היה ב-2009, דאטה סט שנקרא ImageNet. יש בו 22,000 קטגוריות, זאת אומרת, סוגי אובייקטים שונים, בערך קצת יותר מ-14 מיליון תמונות, והתמונות הן קצת יותר מאתגרות. זאת אומרת, אלה תמונות, מבחר תמונות מהדאטה סט, והמטרה הראשונה בדאטה סט הזה היא בעיה מאוד פשוטה, שמה שנקרא Object Recognition. הנה תמונה, בוא תגיד לי מה האובייקט שנמצא בתמונה. על פניו זה, יש מקומות שזה מאוד פשוט, אוקיי, נניח בן אדם או מכונית, ויש מקומות שזה קצת פחות פשוט, גם כי יש לי הרבה אובייקטים, גם כי לא כל כך ברור מה האובייקט. זה דאטה סט שהוא כבר הרבה יותר קרוב למצבי עולם אמיתי. ואחרי שהדאטה סט הזה יצא, הם גם כמובן יצרו עליו איזושהי תחרות כדי שאנשים יוכלו למדוד את עצמם. אז מה שאנחנו רואים פה זה את התוצאות בשלוש שנים הראשונות על התחרות הזאת, ב-2010 ו-2011, מה שאנחנו רואים פה זה את ה-top 5 error rate. אני מקבל תמונה, המודל שלי מקבל איזשהו קלט, והוא צריך להחזיר את החמישה ניחושים שלו על מה האובייקט שבתמונה. אם אחד מהם הוא נכון, זה כאילו צדקתי. אוקיי, אני לא צריך להיות אחד מאחד. אחד מחמישה ניחושים זה good enough,
ועדיין אנחנו רואים שיש לנו פה שיעור שגיאה של כמעט 30%. אוקיי, אז אם התחרות פה היא על בערך 1.5 מיליון תמונות, זה אומר שב-300,000 או 400,000 בערך טעיתי. אוקיי, זה עדיין מאוד מאוד רחוק מביצועים שיכולים להיות קרובים למשהו אמיתי. עד שב-2012 אנחנו רואים פה שיפור מטורף, זאת אומרת, קפיצה שלא רואים, לא כל יום, גם לא כל עשור, בביצועים, זאת אומרת, שיפור של כמעט 50% בטעות. למה? Deep Learning. אז אלכס קרישבסקי, דוקטורנט של הינטון, ראינו אותו קודם למעלה מה-Back Propagation, מאוניברסיטת טורונטו, פיתחו את מה שלימים יקרה AlexNet. גם רשת קונבולוציה, לא מאוד שונה מזאת שראינו קודם, עוד מעט אנחנו נראה כמה הן דומות. יש לי פה איזושהי קונבולוציות, דאון סמפלינג, עוד קונבולוציות, ובסוף יש לי מה שנקרא fully connected layer, זה היה בעצם הקלאסיפייר שלי, והאוטפוט של 1,000, אוקיי? כי בתחרות יש 1,000 קטגוריות, לא 10. והוא פשוט ניצח בפער מטורף מהמקום השני. אוקיי, המקום השני גם היה שם באזור ה-23% טעות. אוקיי, אז 20 שנה בערך, שתי רשתות, לא מאוד שונות. אם אנחנו נסתכל על הרשתות, אז על בלנט יש לנו 3 שכבות קונבולוציה, פה 5, שכבות פולינג שעושות דאם סמפלינג, 2 ו-3, fully connected. זאת אומרת, הארכיטקטורה הבסיסית היא די אותו דבר. מה ההבדל? פרמטרים. אנחנו רואים שבלנט יש לי 60,000 פרמטרים, פה יש לי 60 מיליון פרמטרים. פרמטרים זה ה-W'ים האלה שקובעים לי את המשקל. ככל שיש לי יותר פרמטרים, ככל שהרשת יותר עמוקה, יותר גדולה, היכולת שלי ללמוד בעיות יותר מורכבות עולה. אוקיי? כי עיקרון כלל אצבע באופן כללי, פלרנינג יותר גדול, יותר טוב. לא משנה מה הבעיה, יותר גדול זה יותר טוב. אז זה הרבה הרבה יותר גדול. אוקיי, אבל איך אני לומד את כל הפרמטרים האלה? אז ככה, טלנט אימנו על פנטיום 2, אם אני לא טועה, עם בערך 1,000,000 טרנזיסטורים. את האלכסנט אימנו כבר על GPU עם בערך 1,000,000,000 טרנזיסטורים. זאת אומרת, יש לי פה 3 סדרי גודל יותר כוח חישוב. ועדיין, את האלכסנט לקח שבועיים בערך לאמן. אבל זה לא מספיק. זאת אומרת, אם הייתי לוקח את כל ה... יכולת החישובית הזאת ואת המודל המאוד גדול הזה ומאמן אותו על דאטה מאוד מאוד קטן, הייתי, מישהו מכיר, מאוד overfitted. הייתי יודע ללמוד את הדאטה שאני רואה מאוד מאוד טוב, אבל לא הייתי יודע להכליל אותו לבעיות אחרות. אז כמות הדאטה גם עלתה משמעותית, אני אפילו לא יודע איך להגיד את המספר הזה, אבל הוא ריבוע של המספר פה. אוקיי, זאת אומרת, אם פה אנחנו אימנו את זה על MNIST שיש בו בערך 10 מיליון פיקסלים, פה יש הרבה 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 יותר. אוקיי, זאת אומרת, גם כמות הדאטה, וזה הגיוני, אנחנו רואים 2012, כבר יש פייסבוק, יש גוגל, יש אינטרנט, אוקיי, הרבה הרבה יותר קל לי להשיג דאטה. אוקיי, עכשיו אנחנו נתקדם קצת בעתיד, זאת אומרת, נתקדם, אנחנו נראה כמה בעיות של קומפיוטר ויז'ן, אנחנו נראה איך הם היו בהתחלה, אנחנו נראה מה היכולות היום, ודרך זה ננסה להבין את הקפיצה המטורפת שהתחום הזה עשה ב3-4 שנים. אז כבר שנה אחת מאוחר יותר, שוב שיפרו את התוצאות של אימג'נט, מודל שנקרא אינספשן מגוגל, כבר אפשר לראות הרבה יותר גדול, הרבה יותר מורכב, זאת אומרת, אם אלכסנט היה מאוד לינארי, זאת אומרת, יש לי קונבולוציה ופולינג וקונבולוציה ופולינג, פה כבר יש לי פיצולים וחיבורים מחדש, ומי שמכיר, יש לי 3 לוסים, הרבה יותר מורכב. ואם נראה, אז אוקיי, אז זאת הרשת הראשונה שראינו, הלנט, זה האלכסנט, VGG זה המקום השני שהגיע ב-2014, בפער מאוד קטן מהרשת הזאת, ואינספשן נראה ככה. אוקיי, אז תורנט שוב, יותר גדול, יותר טוב. הם גם הכניסו שם עוד כל מיני דברים, כן, זה לא רק גודל, זאת אומרת, יש הרבה... בילדינג בלוקס באלגוריתמים של Neural Networks שהם פיתחו עם הזמן, זאת אומרת, זאת השנה שיצאו המון המון חידושים באיך לאמן רשתות כאלה, כי יותר גדול זה יותר טוב, אבל יותר גדול זה גם יותר קשה לאמן. Okay, אז היו המון פיתוחים באיך לאמן, אלגוריתמים של אופטימיזציה ושיטות Batch Normalization למי שמכיר, יצאו מהמאמר הזה. ואנחנו רואים את התוצאות, אוקיי? Okay, שיפור משמעותי, אגב, מישהו יכול לנחש מה זה הקו האדום?
Human Performance, נכון. אוקיי, עכשיו זה לא באמת נמדד אף פעם בצורה מאוד מדעית, זה אנדרי קרפטי, אחד מהדוקטורנטים שיצרו את הסט של אימג'נט, לקח לעצמו סוף שבוע ועבר על הטריינינג סט ובדק את עצמו על הטסט סט, וזה נחשב היום ל-Human Performance, אוקיי? זה כאילו זה Human ביחיד. אוקיי, שנה אחר כך, רזנט, המודל ששבר את השוק, חבר'ה ממייקרוסופט של הומינג-ה, פיתחו מה שנקרא Residual Connection, נחשו, אנחנו לא ניכנס לכל הדבר הזה, אבל הבילדינג בלוק הקטן הזה אפשר להם לאמן רשתות הרבה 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 יותר גדולות. כמה יותר גדולות? ככה יותר גדולות. אוקיי, אם זה האינספשן, אז זה רזנט 52, אם אני לא טועה. הרזנט שזכה בתחרות זה רזנט 150. זאת אומרת, זה פי שלוש יותר גדול מזה. זה 150 שעות? כן. אני לא זוכר את המספרים המדויקים. באינספשן יש בערך 600 מיליון. דווקא ברזנט יש פחות. אני לא זוכר, אבל בסדרי גודל של הרבה ימים. זאת אומרת, פה גם צריך לזכור שבתקופה הזאת, NVIDIA הולכה והוציאה כרטיסים משופרים כל פעם, ובאמת האימון הפך להיות הרבה יותר מהיר, ויכולת להריץ על כמה כרטיסים במקביל, דברים שלא היו בהתחלה. אז אמנם הרשתות יותר גדולות ויותר דאטה לפעמים, כל מיני טריקים, אבל הסדרי גודל של אימון נשארו בערך שבוע או כמה ימים. לא, אתה תלוי במשימה, אבל יש משימות שגם ילד בן כמה חודשים ילמד. ובלי לייבלינג, שוב, אל תשכח שפה כל הדאטה הוא לייבלד. אוקיי, ילד יראה כלב 3-4 פעמים והוא לא ידע שזה כלב, אבל הוא ידע להמשיך לזהות כלבים בעתיד, בלי לייבלינג. שזה האתגר הגדול באמת פה, לעשות את הדברים בצורה שהיא unsupervised. אוקיי. וכמובן הם הרבה יותר טובים מה-Human Performance. אוקיי? פעם ראשונה על הדאטה-סט הזה שמודל היה יותר טוב מ-Human Performance. וזה הלך והשתפר עוד קצת, אבל פה בשלב הזה הם כבר עצרו את התחרות הזאת, כי אין ערך באמת. גם התוצאות האלה הן די מוטלות בספק, כי לפחות משערים שיש בדאטה-סט הזה בערך 3% טעות בתיוג. זאת אומרת, מתוך כל הדאטה, בסוף זה אנשים מתייגים, אז יכול להיות שבן אדם תייג את הסוג כלב הלא נכון, או הוא תייג שולחן, ובעצם כוונת המשורר הייתה וזה שעל השולחן. אוקיי, אז כנראה ש... This is as good as it gets. אוקיי, אי אפשר כנראה להגיע פה לאפס או משהו, כי פשוט בגלל טעויות בדאטה סט. אבל זה בהחלט מראה לנו שהבעיה הזאת של Object Recognition, אני לא אגיד שהיא פתורה, אבל היא... קרובה לשם, בטח ברמה שיש היום חברות שמספקות API'ים כאלה פתוחים בחינם ועם תוצאות מאוד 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 טובות. זאת אומרת, קחו תמונה שאתם רוצים, תשלחו לאיזשהו API, תקבלו בסבירות גבוהה, סביר להניח שמעל 90% את האובייקט הנכון. אנשים מתייגים טעויות, זאת אומרת, שוב, יש מקומות שאתה רואה שולחן ואתה מחליט שזה שולחן, אבל כוונת המשורר או מי שתייג את הדאטה הייתה שזה הווזה על השולחן, והרשת הבינה שזה האובייקט כי היא רואה קונטקסט, היא רואה זה, גם איך שהחליטו את התיוג זה לא בן אדם אחד בא וזה, אלא יש כל תמונה כמה אנשים תייגו ועשו את הווטינג, זה דברים שהם אמביגואס קצת, כן. אוקיי. בעיה נוספת שהתחילה גם באותה שנה, אותו צ'אלנג' מבוסס על אותו דאטה סט, אובייקט דיטקשן. אני לא רק רוצה לדעת מה האובייקט שיש לי בתמונה, אלא איפה הוא נמצא. ואם יש לי כמה, אז אני רוצה לדעת מה כל האובייקטים בתמונה ואיפה הם נמצאים. אז הבעיה הזאת נקראת אובייקט דיטקשן, כי אני מנסה למצוא את האובייקט. והמימוש הראשון גם היה ב-2014, הוא בכלל אמר, אוקיי, אני בכלל לא יודע איך אני אדע איפה האובייקט הזה נמצא. אני ארוץ על התמונה עם מלא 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 חלונות. על כל חלון אני אריץ את הקלאסיפייר שלי לכל הקלאסים, ואיפה שאני אקבל תוצאות גבוהות, זה אומר ששם נמצא האובייקט.
סך הכל הגיוני, אוקיי? אז מה הם מתחילים? הם מתחילים עם חלון נניח של כל התמונה, אני מקבל איזשהו קונפידנס, ואז אני מריץ חלונות יותר קטנים ויותר קטנים, ולכל מיני קלאסים, ועוד הרבה חלונות, ועוד הרבה חלונות. זאת אומרת, זו שיטה שעובדת מאוד יפה, כי אני לא באמת צריך לאמן מודל לאובג'קט דיטקשן, אלא רק קלאסיפייר, אבל היא מאוד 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 לא יעילה. אוקיי, אני צריך להריץ פה עשרות אלפי חלונות כאלה, וזה לא באמת נותן תוצאות בפרק זמן סביר, אבל זה עובד. זה עובד לא רע בכלל. וגם היום יש שיטות, זאת אומרת, כשאין לי, כשאני רוצה לאמן דבר כזה, אני כמובן צריך את הדאטה המתאים, אוקיי, אני צריך שיהיה לי את התיוג של איפה האובייקט נמצא בתמונה. לפעמים אין לי את התיוג הזה, ואז כן אפשר להשתמש בשיטות דומות לאלה, זאת אומרת, לאמן רק קלאסיפייר ולהשתמש בשיטות כאלה. אבל זה לא כל כך עובד. באותה שנה יצאה רשת שאחר כך תמשיך איתנו עוד הרבה זמן, שנקראת RCNN. Region Convolutional Neural Networks. מה הרעיון? הרעיון הוא, אוקיי, יש לי תמונה, אני יוציא ממנה אובייקטים, כרגע לא חשוב איך, כל אובייקט כזה אני אקח, יעביר דרך רשת ויעשה לו קלסיפיקציה. מה ההבדל הגדול? בעיקר כמות האובייקטים. אם פה דיברנו על עשרות אלפי, יכול להיות שאפילו הרבה עשרות אלפי חלונות כאלה, פה, לא, פה יהיה לי איזשהו אלגוריתם קצת יותר חכם, אוקיי? שיוציא לי את ה-suggestion האלה, יוציא לי אזורים בתמונה שכנראה יש בהם אובייקטים, אוקיי? האלגוריתם הזה הוא לא קשור לרשת, אוקיי? זה אלגוריתם חיצוני אחר שיודע למצוא אובייקטים. ואני אקח את ההצעות של האלגוריתם הזה ואכניס אותם לרשת ויסווג. סבבה, הגיוני סך הכל, חוץ מזה שגם, שוב, הדבר הזה הוא יחסית איטי, ולהוציא 2,000 proposals כאלה, לוקח 2-3 שניות, ואז כל אחד מהם להריץ דרך הרשת, זה עוד נניח חצי שנייה, זאת אומרת, גם כל התהליך הזה הוא מאוד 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 איטי. אוקיי? אבל זה נותן תוצאות הרבה יותר טובות, שוב, לא מדהימות, אבל לא רעות, זאת אומרת, תמונה כזאת, הוא ידע לזהות טוב שזה כלב, פה הוא יחשוב שיש 4 זברות. אני לא יודע אם אתם רואים, יש פה 2. או שפה הוא יחשוב שהילד והכלב הם דבר אחד, ופה הפרסן, הבאונדינג בוקס שלו, אתם רואים, לא כל כך מדויק. רק לא דיברת על גודל התמונה בכניסה. זה משהו שכאילו זהה ומתאים לכל המודלים שאתה... זה אותו דאטה סט, זה לא מאוד משנה. אבל בגדול זה תמונות די גדולות, אני לא זוכר HD או על סף HD, שוב, יש גם שונות, התמונות הן לא בגודל אחיד. בסוף הכניסה לרשת חייבת להיות אחת, אז יש כל מיני שיטות, עושים קרופינג, עושים ריסייזינג. ריסייזינג לאיזה סדרי גודל? פה אני חושב זה 224 על 224 בסוף. באלקסנט בוודאות, ברוב הרשתות זה 224 על 224 פשוט כי ככה בנו את הפייפליין. אבל במקור התמונות הן בדרך כלל UHD. אוקיי, אז נותן תוצאות סבירות על בעיות קלות, זאת אומרת על תמונות קלות, ולא ממש עובד על דברים יותר מסובכים. ושוב, הוא לא פותר לנו את הבעיה העיקרית, שזה הזמן, זאת אומרת עדיין החלק הזה של למצוא את הפרופוזלס הוא מאוד מאוד איטי. הלך רוס גירצ'יק והמשיך ופיתח את המודל, הוא אחד מהכותבים, הוא לא הכותב הראשון פה, ופיתח אחרי ה-RCNN, היה לנו Fast RCNN, שלא נדבר עליו, ואת Faster RCNN. אוקיי? מה הרעיון המהפכני ב-Faster RCNN? כל נושא ה-Proposals, כל נושא איפה נמצאים האובייקטים, הוא עכשיו חלק מהרשת. אוקיי, אני בעצם יש לי, הרשת שלי בנויה משלושה חלקים. החלק הראשון הוא בעצם שכבות קונבולוציה די רגילות, אפשר להשתמש שם ב-VGG שראינו, ב-Inception, ב-Resnet, לא משנה מה הבסיס. ברגע שסיימתי עם כל השכבות קונבולוציה, הרשת שלי מתפצלת לשניים, יש לי צד אחד שבעצם לומד מה שנקרא Region Proposal, אוקיי, הוא לומד להציע לי אובייקטים, ויש לי חלק נוסף שהוא ה-Classifier, זאת אומרת, איך זה עובד? קיבלתי תמונה, אני אומר, אוקיי, אני חושב שפה, פה, פה ופה יש לי אובייקטים. אני לוקח אובייקט כזה, אני עושה לו resize לגודל אחיד, כי כל מה שנכנס לקלאסיפייר צריך להיות בגודל אחיד, ואני בא ואני מעביר אותו דרך קלאסיפייר שאומר לי מה האובייקט. הרשת הזאת שיפרה שני דברים. אחד, את המהירות. מה אתה מקווה שאתה מעביר אותו דרך
לא. החלק מהרשת שהוא, שוב, יש לי פיצול, אחד עושה לי region proposal ואחד עושה לי classification. ולא, והם נלמדים ביחד. זאת אומרת, זו רשת שנלמדה מאפס, והם שיפרו שני דברים. אחד, האיחוד הזה של הדברים, זאת אומרת, של גם ללמוד את ה-region proposal וגם ללמוד את הקלסיפיקציה, שיפר את הביצועים, וגם הרשת הזאת היא הרבה יותר מהירה. היא עדיין לא מאוד מהירה, כמו שנראה עוד מעט, אבל היא הרבה יותר מהירה. זאת אומרת, היום להריץ תמונה, היום זה כבר הרבה יותר מהר, אבל בהתחלה להריץ תמונה לדבר הזה היה לוקח, אני יודע, קצת פחות משנייה. אוקיי, לעומת כמה שניות בעבר. שזה נחמד, אבל זה לא מאוד מהיר. ממש חודש, אני חושב, אחרי שהמאמר הזה יצא, אגב, אלה התוצאות, הרבה הרבה יותר טובות, אוקיי, הוא מזהה אובייקטים הרבה יותר צפופים, אובייקטים יחסית מוסתרים, קטנים, וכמובן, מ-2014 או 2016 עוד שיפרו את זה קצת, אבל הארכיטקטורה הבסיסית נשארה מאוד מאוד דומה. וממש חודש אחרי שהפסטר RCNA יצא, יצא עוד רשת שנקראת YOLO, זה You Only Look Once. הוא בעצם מנסה לפתור, זאת אומרת, כי גם כשאני עושה את ה-Region Proposal, אני עדיין צריך להציע פה הרבה אזורים, זה עדיין יוצא באזור ה-200-300 אזורים, ואת כל אחד מהם לסווג. אוקיי, זה עדיין, זאת אומרת, זה לא משהו שיכול לרוץ מאוד מהר. יולו ניסתה לפתור את עניין המהירות. אוקיי, אז שוב, אז בעצם התמונה עוברת פעם אחת, ואני לכל אזור בתמונה, אני, זאת אומרת, עושה את הזיהוי ואת הקלסיפיקציה במעבר אחד, וזה כבר הרבה הרבה יותר... אוקיי, פחות משנה הסאונד, אבל אתם יכולים לראות, זה מי שפיתח את הרשת הזאת, היא של יולו, והוא מחזיק מצלמה שמשדרת למחשב, שמריץ את יולו, וזה בריל טיים. אוקיי, אתם תראו עכשיו. קודם כל, לא אכפת לי, כי אני עובר רק פעם אחת ברשת, לא אכפת לי מה מספר האובייקטים בתמונה. אוקיי, אני מזהה את כולם בבת אחת. בניגוד לפסטר RCNN, שכל ריג'ן צריך לעבור זיהוי. אוקיי, עוד רגע תראו כמה באמת לא אכפת לנו מכמות האובייקטים. עכשיו פה הוא מוריד קצת את הביצועים כדי... אבל... אוקיי, וזה בריל טיים על לפטופ. אוקיי, זה לא איזה סופר קומפיוטר שיש לו שרץ שם וזה. כבר יכול להגיד לכם שיש את הרשתות האלה שרצות גם בריל טיים על מובייל, וזה עובד נפלא. זאת אומרת... כן. יש כבר, זה כבר יולו 3. אוקיי, וזה כבר לא רק ה-1,000 קטגוריות של אימג'נט, זה לדעתי כבר קרוב ל-10,000 קטגוריות. אוקיי, וזה פחות או יותר נחשב למה שנקרא state of the art גם היום. זאת אומרת, זה עדיין שיפורים קטנים וזה, אבל אלה שתי הארכיטקטורות המובילות היום. יש לנו את הפסטר RCNN, שהוא קצת יותר מדויק ויותר איטי, ואת היולו שהוא מאוד מהיר וקצת פחות מדויק, אבל עדיין הוא מאוד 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 טוב. הבעיה השלישית שנדבר עליה היום היא image segmentation. אני, כן. ברשתות אחרות שלומדות, depth. שוב, זה מאוד תלוי מה תלמד את הרשת, אבל כן, כן, אתה צריך שהטרנינג סט שלך יכיל גם את הדפס, כדי שהרשת תוכל ללמוד את זה. אבל שם זה כבר לא בריל טיים, אבל כן, זאת אומרת... אוקיי, image segmentation. בבעיות של image segmentation אני בעצם רוצה לחלק את התמונה לחלקים, ובעצם אני רוצה לשייך כל פיקסל בתמונה לאיזושהי מחלקה, לאיזושהי קטגוריה. אז העבודה הראשונה התחילה בכלל ב-2013, ממש עם הבום הראשון של הדיפ לרנינג, ובאופן קצת אירוני, היא לא ממש עשתה דיפ לרנינג, היא רק השתמשה ברשתות עמוקות כדי להוציא פיצ'רים מהתמונה, ואחר כך הם השתמשו שם בכל מיני היררכיות ועצים ודברים כאלה כדי באמת לעשות את הקלסיפיקציה, אבל עדיין הם השתמשו ברשתות עמוקות.
ככה נראות בערך התוצאות. אני חושב בדאטה-סט הזה יש 8 קלאסים, אז יש לנו דשא, מכוניות, בתים, שמיים, עצים, אתם רואים, רחוק מלהיות מרשים. יש פה טעויות, יש פה עצים כחולים, והוא יודע לתפוס בעיקר אובייקטים גדולים, לא מאוד מדויק. וזה היה, אבל זאת אומרת, זה עדיין היה קפיצת מדרגה מאוד מאוד משמעותית לשיטות קלאסיות של סגמנטציה. שנתיים אחר כך, קבוצה מברקלי, המציאה מה שנקרא Fully Convolutional Neural Network. אין לי בעצם בסוף שכבת קלסיפיקציה. אני בעצם עושה את כל הקונבולוציות דאונסמפלינג, קונבולוציות דאונסמפלינג, ובסוף אני לוקח את הייצוג שיש לי ומחזיר אותו חזרה לגודל תמונה המקורי, בעומק של מספר הקלאסים שיש לי. למעשה לכל פיקסל אני עושה סוג של קלסיפיקציה, אוקיי, ואומר מה ההסתברות שלו להיות שייך לאיזשהו קלאס. ואז אני יכול לתת אסיימנט, זאת אומרת, יש לי דברים שהם רקע, יש לי דברים, פיקסלים שהם כלב, יש לי פיקסלים שהם חתול. אוקיי, ואני עושה את זה במעבר אחד על הרשת. איך זה נראה? זה נראה בערך ככה, זאת אומרת, זאת הייתה השיטה הכי טובה עד לאותה תקופה. אלה התוצאות של, של ה-FCN, הרבה הרבה יותר טוב, היכולת להפריד אובייקטים קרובים היא הרבה הרבה יותר טובה, זה עדיין לא מושלם. כן. זה היה יכול להפריד בין שני כלבים? זה עוד רגע נגיע לזה, אבל בגדול פה לא, פה הוא אומר יש לי קלאס של כלב. עוד מעט, עוד שנייה נדבר על מה שנקרא instance segmentation, ששם באמת מעניין אותי להפריד בין אינסטנסים שונים של אותו קלאס. איך עושים, כן, יושבים ומתייגים פיקסלים בגדול. כמובן שאתה לא מתייג פיקסל פיקסל, אתה אומר, אבל זה האזור של השמיים, זה האזור של חתול, זה, כן. בגלל זה זו בעיה, זאת אומרת, אם היינו יכולים, היינו הרבה יותר שמחים לקבל כמובן אנוטציה ברמת הפיקסל, זאת אומרת, או איזושהי פרדיקציה ברמת הפיקסל, אבל לייצר דאטה כזה זה הרבה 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 יותר מסובך. אוקיי, זה ממש עבודה משנה שעברה, שבעצם, מה היא אומרת? אוקיי, בואו ננסה לא לקחת את כל התמונה ולחזות בפעם אחת את כל הפיקסלים בתמונה. נשתמש, שוב, כמובן זה הגיע מרוס גירצ'יק והיימינג ה, ניקח את הפסטר RCNN שיש לנו, שמה הוא יודע לעשות? הוא יודע לתת לי ריג'ן. אוקיי, קיבלתי בצורה טובה, זאת אומרת, אנחנו כבר מדברים על שנה שעברה, הפסטר RCNN עוד השתפר ונתן באמת תוצאות ממש ממש טובות. ואז במקום לנסות לעשות את הסגמנטציה על כל התמונה, אני אקבל איזשהו אובייקט, ואני אעשה רק לו סגמנטציה. אז יש לנו בעצם שוב את אותו בסיס של הפסטר RCNN, שעושה לי את הריג'ן פרופוזל והוא נותן לי את הקלסיפיקציה. אבל על אותו region, על אותו אזור, אני אעביר אותו דרך אותו fully connected network. אוקיי, אני אקח רק את האזור ואני אעשה לו סגמנטציה. אוקיי? בעצם אני אלביש את הרשת הזאת רק על האזור הקטן. ואז אנחנו כבר מקבלים תוצאות באמת מטורפות. עכשיו כמובן שחלק מזה זה גם עניינים של יותר דאטה מתויג, אבל עדיין. זאת אומרת, אני לא יודע כמה אתם רואים, אבל יש פה מאחורה הוא מזהה אנשים ואנשים ואופניים, ופה יש מכונית. זאת אומרת, תוצאות ממש ממש, כאילו, פסיכיות. המספר למעלה זה הקונפידנס שבו הוא בטוח שיש שם אובייקט, או מה הקונפידנס לאובייקט מסוג זברה. מה? זה לא אלגוריתם, מבחינתו זה רשת אחת, לא אכפת לו, הוא לוקח וזה אחד הדברים היפים בדיפ לרנינג, אם אתה יודע לקחת את הבעיה שלך ולנסח אותה כרשת, כן, לבוא ולגרום לזה לעבוד כרשת, עכשיו יש פה כל מיני עניינים, דברים צריכים להיות גזירים, עזוב טכניקליטיז, אם אתה יודע לנסח את זה כרשת, דברים ילמדו בסוף. הכוח, ה-expression power של המודלים האלה הוא כל כך גדול שבאמת מה שתזרוק פנימה זה די יעבוד. הדבר הזה זה open source? כן. יש גם, שמאסק, זה אני לא זוכר אם יש גם ב-TensorFlow API, אבל יש ב-open source שפייסבוק שחררו, בטוח.
אני חושב שגם בטנזורפלו של גוגל יש את זה. אני לא יודע לגבי מטלאב. סתם עוד דוגמה, כן, עכשיו שימו שבתוך כל הדבר הזה, בגלל איך שזה עובד, הוא מזהה פה את העניבה של הבן אדם, אוקיי? הוא מזהה תיקים, זאת אומרת, הוא לא מחמיץ גם אובייקטים מאוד מאוד קטנים בסצנות מאוד מאוד עמוסות. את אלו הוא פספס, נכון? את אלו הוא כן מצא. זה קצת מטושטש פשוט לדעתי, אבל... מה? לא, יש לו, אני חושב, גם תמרורים. אבל אולי לא. אני לא זוכר את המספרים, אבל די מהר. זאת אומרת, פחות משניות. כאילו, זה אולי בערך שנייה לתמונה. תמונה HD. אוקיי. כמה זמנות יש? אוקיי, לא כל כך הרבה. אז נרוץ בזריזות. נדבר על זה בקצרה, מודלים גנרטיביים. כל מה שדיברנו עליו עד עכשיו, הבעיה שלי בעצם הייתה, אוקיי, יש לי איזשהו X, יש לי איזשהו קלט, ואני רוצה שהפלט שלי יהיה איזושהי פרדיקציה על ה-X הזה, בין אם זה מיקום, או מה הקלאס, או שייכות של כל פיקסל. במודל גנרטיבי הבעיה שלי אחרת, אומרת, יש לי איזשהו X, יש לי איזשהו דאטה סט, ואני רוצה פשוט לדגום משהו מהדאטה סט, או לדגום איזשהו אינסטנס מההתפלגות של הדאטה סט. לא בהכרח משהו שהוא תמונה מהדאטה סט, כן? כי כאלה אין לי בעיה לדגום, אבל משהו שהוא מגיע מאותה התפלגות של הדאטה סט. זאת אומרת שאני רוצה שהמחשב או המודל שלי בעצם ייצר לי תמונה חדשה. אוקיי, איך אני אעשה את זה? ניקח, בדיוק כמו שב-Fully Convolutional Neural Networks, לקחתי רשת, העברתי קונבולוציות, קונבולוציות, ובסוף הגדלתי את זה לגודל של תמונה, אני אעשה פה בדיוק את אותו דבר. אני אתחיל מאיזשהו סיד רנדומלי, אוקיי, שאמור להוות איזשהו, נקרא לזה, דגימה מתוך איזשהו מדגם, ועל בסיס הסיד הזה אני אקח אותו ואנפח אותו ואנפח אותו ואנפח אותו לתמונה. אוקיי, עכשיו כאילו, מן הסתם בהתחלה קיבלתי רעש, אבל אחרי איזשהו תהליך של לימוד, איך אני אדע עם התמונה שיצרתי, היא דומה לתמונה מהדאטה סט שלי? אוקיי, מאוד פשוט, אני אאמן קלאסיפייר, שידע לסווג אם התמונה הגיעה מהדאטה סט המקורי שלי, או תמונה שיצרתי. ומתי אני אדע שאני מייצר תמונות טובות? כשהקלאסיפייר הזה לא ידע להבדיל בין התמונות. זאת אומרת, אם אני אתן לו אינסטנס של תמונה, הוא יגיד לי בהסתברות שווה שהתמונה הזאת הגיעה מהדאטה סט שלי, ובהסתברות שווה שהתמונה הזאת היא תמונה שיצרתי. קצת מורכב, אנחנו עושים את זה אפילו לא על רגל אחת, אבל... אין לי פה ground truth, זו שיטה שהיא unsupervised. ה-ground truth, שוב, זה הדאטה סט שלי, שהוא לא חייב להיות labeled. אני לצורך העניין לא יודע אם מה שאני מייצר זה פרצופים, או כלבים, או תמונות של שמיים. כשאני מאמן אני יודע, בוודאי. לדיסקרימינטור אני צריך ground truth של מאיפה זה הגיע, לגנרטור אני לא צריך ground truth. אתה עוד שנייה תראה. זאת המוטיבציה. התמונות האלה זה תמונות שהמחשב צייר, ככה נראה הדאטה סט. זאת אומרת, לכל תמונה פה, זאת התמונה הכי קרובה בדאטה סט. זאת אומרת, אפשר לראות שהן מאוד דומות, אבל זה לא אותה תמונה. זאת אומרת, רואים בבירור שזאת לא אותה תמונה. זאת אומרת, אני היום יכול, לצורך העניין, אם יש לי דאטה סט של פרצופים שנראים פחות או יותר ככה, אני יכול לייצר בעצם אין סוף דגימות מתוך התפלגות דומה. מה? זה לא ground truth, זה הדאטה סט שלי, אין לי פה ground truth. הגנרטור הוא unsupervised. זאת אומרת, ground truth אני מתייחס כאיזשהו לייבל מידע חיצוני. אוקיי, אם יש לי תמונה, ואני אומר, יש בתמונה הזאת כלב, זה ground truth. אוקיי, אם יש לי תמונה של פרצוף, ואני אומר, אוקיי, תייצר לי כזה, בלי לדעת מה זה, זה לא ground truth. הground truth היחיד שיש לי פה זה באמת, אם התמונה היא מגונרטת, או תמונה אמיתית. אבל שוב, זה לא איזשהו מידע חיצוני שאני צריך בשבילו לייבלינג. בגלל זה נחשב לשיטות שהן unsupervised. מה מבדיל את הפגם בין הסוגים? מה זאת אומרת, מה מבדיל בין הסוגים? מה שונה בין תמונה מגונרטת לתמונה לא מגונרטת? ש...
שאלה תמונות שהן ממש מתוך איזשהו דאטה-סט שמישהו ישב ואסף, ואלה תמונות שהמחשב ייצר, הוא התחיל מאיזשהו סיד רנדומלי, אוקיי, הוא הגריל פה מספר, כאילו 100 מספרים רנדומליים, ומהם הוא מייצר תמונה, ו... בזיהוי השאיפה היא שלא יהיה הבדל. או שוב, לנו אפשר לראות אולי, כן, אתה רואה שהפרצופים האלה קצת יותר מטושטשים, ו... אבל השאיפה היא שלא יהיה, זאת אומרת, השאיפה היא באמת שאתה כביכול תדגום דגימה מאותה התפלגות של הדאטה סט שלך. עכשיו, אוקיי, זה אנחנו מדברים על 2014, שנייה, אני חייב טיפה להתקדם, שנוכל לראות גם דברים ממש מגניבים, אבל כשעוברים לתמונות, או לפחות כשהוא ניסה לעבור לתמונות קצת יותר מורכבות, זה נראה כאילו די, לא חשוב, לא עובד, אוקיי? שוב, אלה התמונות של הדאטה סט המקורי, זה מה שהוא הצליח לייצר באותה התקופה. התחום הזה השתפ... טוב, נדלג על זה רגע. שלוש שנים אחרי, כאילו היו עוד הרבה עבודות מאוד מגניבות בדרך, אנחנו קצת נקפוץ. משהו שנקרא סייקל גן, אני לוקח היום איזושהי תמונה של מונה, ואני יודע לגרום לה להפוך להיראות כמו תמונה יותר אמיתית, ובמקביל אותו מודל יודע לקחת תמונה אמיתית ולגרום לה להיראות כמו תמונה של מונה, או לקחת תמונה של זברות ולגרום להן להיראות כמו סוסים וסוסים לזברות. אוקיי, זאת אומרת, מה שאתם רואים פה, שתי אלה זה תמונות מגונרטות. נחזור טיפה אחורה בכל זאת. שיטה טיפה אחרת, שלוקחת שתי תמונות, ובעצם פיקסל פיקסל היא מעבירה אותה מדומיין אחד לדומיין אחר. זאת אומרת, אם אנחנו ניקח פה לדוגמה תמונות aerial photo to map, זאת אומרת, יש לי פה איזושהי, זאת אומרת, התמונות האלה הן הקלט שלי, והרשת שלי מוציאה לי פלט שנראה כמו תצלום אוויר, אוקיי? לא, היא לומדת איך הבניין נראה. הקלט הטרנינג סט למודל הזה הוא צמדים של תמונות. זאת אומרת לו, ככה נראה המקור שלך, ככה אני רוצה שהיעד שלך ייראה. ככה נראה המקור שלך, ככה אני רוצה שהיעד שלך ייראה. ופה זה בדיוק הכיוון ההפוך, מתמונות אוויריות לסוג של מפה, ואפשר לעשות את זה על המון דומיינים, אני יכול לקחת כאלה תמונות סגמנטציה, ולהגיד לו, אוקיי, ככה נראה הקלט שלך, וזה הפלט שלך, זאת אומרת, ככה אני רוצה שהפלט ייראה, ואלה התמונות שאני אייצר. אוקיי, זאת אומרת, בסוף המודל מקבל תמונה כזאת כקלט, ומחזיר את זה. זאת הייתה תמונה אמיתית. די דומה, אנחנו נראה עוד רגע עבודה הרבה הרבה יותר מרשימה. אני יכול לקחת תמונות יום ולהפוך אותן לתמונות לילה, שוב, זה הפלט של המודל. אני יכול לקחת סקאץ' כזה, ולהפוך אותו לתמונות שנראות אמיתיות. אני יכול לקחת סקאץ' כזה ולהפוך אותו לחתול. אוקיי, שוב, מי שזה, הוא לוקח, המודל מקבל את זה כקלט, ומחזיר חתול. אוקיי, אגב, זה יש אתר כזה, נורא כיף לשחק עם זה, נורא מצחיק. אוקיי, וזאת עבודה ראשונה שנראה עם NVIDIA, או איזה נורא מהיר פה. עבודה מטורפת, הם לקחו בעצם את שוב, את אותו רעיון של פיקס טו פיקס, ועשו אותו ב-HD, זה רץ נורא נורא מהר, חבל. יכול להיות שהמחשב שלי חלש פשוט. אבל זה הקלט, הסמנטיק מאפ, זה הקלט, וזה הפלט, אני אראה, בואו נעצור את זה לרגע, שתוכלו, אני לא יכול לעצור את זה. קיצור, תסתכלו על זה, זה תמונות מאוד מאוד מרשימות ב-HD, עוד מאמר של NVIDIA, לקחו פעם דאטה סט של פרצופים ב-HD וייצרו פרצופים חדשים. אני יכול להגיד לכם שרק אחת משתי השורות האלה זה אנשים אמיתיים. אוקיי, בסוף אנחנו, אתם יכולים להתחיל לנסות לנחש איזה שורה זה האנשים האמיתיים. זה מעולה, אתם מתפלגים בערך חצי-חצי, זה אומר שהם עשו עבודה טובה. עבודה מאוד מרשימה. באופן כללי, NVIDIA בשנה, שנתיים האחרונות נותנים הרבה מאוד עבודה, גם מחקרית וגם דברים שנראים ממש ממש טוב. אנחנו נראה עוד משהו אחד שלהם. בסוף. נשאיר אתכם במתח, שלא תלכו לי באמצע. זה עבודה ממש מהחודשים האחרונים. כל התמונות האלה, הסיד כביכול שמייצר אותם זה משפט.
זאת אומרת, הקלט למערכת זה The bird has a yellow crown and a black eye ring that is round, וזה הפלט של המערכת. עכשיו, תתעלמו רגע מהתמונות ברזולוציה נמוכה וזה, אבל זאת אומרת, זה הפלט. עכשיו, אפשר לראות, כאילו, אם מסתכלים לעומק, אפשר לראות לדוגמה של הציפור הזאת אין רגליים. אוקיי? זאת אומרת, אפשר, אם חוקרים לעומק, לראות שזה לא תמונות אמיתיות, אבל אם אני סתם אראה לכם את התמונות האלה, אתם לא תראו שזה לא תמונות אמיתיות. וכל ההבדל פה בין כל התמונות האלה, זה לקחו את אותו משפט ובסך הכל שינו פה את ה-black ו-white ל-red ו-yellow ול-blue ו-red. אוקיי, וזה באמת, כאילו... אוקיי, אנחנו נרוץ בקצרה, באמת מבטיח רואי בקצרה, על כמה דברים נורא נורא מגניבים שאני נורא אוהב מהדברים מהשנים, מהתקופה האחרונה. אז Human Pose Estimation, זאת בעיה נורא נורא נחמדה, שיש לי תמונה של בן אדם ואני מנסה להעריך את הפוז שלו, אז ככה זה נראה שהוא לפני 3-4 שנים, זה הלך והשתפר, אני מזהה הרבה יותר מפרקים, אני מזהה את האצבעות, את הפרצוף, דברים כאלה, אני לפעמים מזהה אפילו איברים שהם לא לגמרי גלויים, אוקיי, כמו הכתף השמאלית פה, וזאת עבודה מלפני כמה חודשים של פייסבוק, שלא רק שהם יודעים לזהות את הג'וינטס, הם יודעים ממש לעשות סוג של מיפוי של כל הגוף ב-3D. כן, וואו, זה בהחלט... אוקיי, עכשיו אני יכול, זה לא רץ באמת בריל טיים וזה, אוקיי, זה סרט, אבל עם דברים אחרים שראינו קודם שהוא מוצא רק את המפרקים ודברים כאלה, הם רצים בריל טיים, הם רצים בריל טיים על מובייל. טוב, בקצרה מאוד, יש לי תמונה עם בן אדם ואני רוצה להביא אותו לפוז חדש, אז אני מגדיר לו מה יהיה הפוז והוא ישים לי אותו בפוז החדש. גם פה אני יכול כמובן לייצר סיקוונס של תנועה ולקבל את הבן אדם, זאת אומרת, זה הסיקוונס האמיתי, זה סיקוונס מגונרט. עבודה מאדובי, אני לוקח תמונה ואיזשהו אובייקט ואני יודע להכניס אותו בצורה מאוד מאוד טבעית לתמונה. כן, גם אדובי, לא שומעים עליהם כל כך הרבה כמו פייסבוק וגוגל, אבל הם עושים עבודות מדהימות בתחום של בעיקר גרפיקה ממוחשבת, אבל זה גם, זה הכל דיפ לרנינג. לא, אתה צריך לשים אותו. אוקיי, זה מאוד נחמד. דבר אחרון, גם עבודה מ-NVIDIA מלפני שבועיים בערך, יש לי איזושהי תמונה שהיא מושחתת, אוקיי, אתם רואים, כל הלבן פה יוצר לי בעצם חלונות, ואני לומד להשלים אותה, אז השורה האמצעית זה ה-Ground Truth, וזו התמונה שהם מצליחים לשחזר בעצם, וזה נראה ככה, גם על סצנות שהם, יש בהם כל מיני, גם טקסטורות וגם אזורים חלקים, זה עושה עבודה די מדהימה, וגם על פרצופים, למרות שפה קצת יותר קל לזהות, כן, כאילו העיניים נראות מאוד לא טבעי, אבל סך הכל זו עבודה באמת... מדהימה. ולסיכום, מקווה שהצלחתי להראות לכם כמה התחום הזה קפץ ב3-4 שנים. זאת אומרת, לא מכיר דברים שב-2014 נראו ככה והיום נראים ככה, או נראו ככה והיום נראים ככה. זה קפיצה באמת מטורפת, וזה רק הולך וצובר תאוצה. אוקיי? ב-2014 כמה עשרות אנשים בעולם אולי התעסקו בזה, היום זה כבר הרבה הרבה מאוד אלפים של אנשים מתעסקים בזה. וזהו, באמת, נגענו פה על קצה המזלג. את זה? את המה? את הרפרנסים אתם תקבלו. זה תלוי כמה מהר אתה רוצה לאמן את זה, כי קרוב מה שדיברנו בהתחלה שאת אלכסנט אימנו בשבועיים על GPU אחד, אז היום אפשר לאמן אותו ברבע שעה אם יש לך 300 GPUs. לרוב האנשים אין 300 GPUs, אז זה לוקח יום, נניח, על ה-GPUs החדשים של NVIDIA. אם יש לכם שאלות, אני אהיה פה עד 12 בערך, מוזמנים לפנות, לדבר, אתם מוזמנים גם לשלוח לי מייל, ותודה רבה.